בין מכתב ההזהרה של ראש השב"כ מפני השר בן גביר ואלימות המתנחלים בגדה המערבית, ובין השלטים שטענו לאנטישמיות בתל אביב, אפשר למתוח קו ישר. כך טוען עורך הדין יאיר נאוראי, מחבר הספר המהפכה השלישית, ויוצר הסדרות, תסביך משיח ושביל קליפות הגרעינים, כאן בדמוקרט TV. שלום נאוראי, תודה שהגעת לאולפן. אז בוא באמת נתחיל מהדברים שהזכרתי, אותו מכתב שמוציא ראש השב"כ לחברי הממשלה, לראש הממשלה ולשרים, למעט השר בן גביר, שם הוא אומר בין היתר שבן גביר מסכן את ביטחון ישראל, כמובן חשיפה של העיתונאי גיא פלג בחדשות 12. אתה מחבר בין המכתב הזה והעלייה של השר לביטחון לאומי להר הבית בתשעה באב, לבין אותה מודעה שמזהירה מפני אנטישמיות בתל אביב, תעשה סדר בדברים. כן, טוב, בסוף זה הכל אותה משפחה, השאלה היא איזה גוונים ואיזה צבעים יש למשפחה הזאת. המשפחה היא חסידות הרב קוק ונספחיה. הרב גינסבורג אומנם הוא לא בדיוק חסידות הרב קוק, אבל בתפיסה הזאת שאומרת שהמדינת ישראל היא שלב בתהליך הגאולי, ובסופו של יום צריך להכיל פה את התורה כחוקתה, ומהצד השני שהדמוקרטיה הליברלית מהווה בעצם את האויב של המדינה הליברלית, בגלל של מדינת התורה, בגלל שהערכים הליברליים שלא מאפשרים להכיל את התורה כחוקת המדינה. עכשיו נעשה רגע סדר בכוחות שפועלים פה, כי ראש השב"כ דיבר, שם אצבע, הפנה אצבע ספציפית כלפי הרב גינסבורג וכלפי תפיסת כהנה, ובעצם פנה לממלכתיות הישראלית שבעצם תשמור על זה. אבל בואו, צריך לשים את הדברים על הפרק. בעצם ההבדל שבין גינסבורג, ונשאיר אצל גינסבורג וחסידות הרב קוק שהיום היא ממלכתית, היא באופן שבו הם רוצים לקדם את מדינת התורה. אז בעוד חסידות הרב קוק, שאנחנו קוראים לה הציונות הדתית, אבל זה בעצם חסידות הרב קוק, אומרת, אנחנו נשתלב בתוך המערכות, ניכנס לצבא, ניכנס לפוליטיקה, ניכנס למשפט, ומשם נובלת ישראל לקראת התורה היא החוקה, גינסבורג בא ואומר, בוא מבחוץ, נפצח את האגוז מבחוץ. מה שקורה כאן כרגע, זה, וזה בעצם מה שראש השב"כ אומר, הוא מסתכל על השטחים ואומר, תשמע, הנוער הגבעות זה כבר לא אדם אחד או שניים, אלא יש כאן רוח כללית שמקבלת גיבוי בעצם מהמרכז. אבל אתה יודע, אני אעצור אותך ואני אגיד, אם ראש השב"כ אכן היה רואה את התמונה כפי שאתה רואה אותה, ומחבר בין ההשקפה האמונית והאידיאולוגית של גינסבורג לבין רבנים אחרים, הוא יכל למנות גם את שמותיהם. זאת אומרת, החיבור שאתה עושה הוא לא מובן מאליו עבור אנשים רבים. Yeah, אני לא נכנס את שיקולים של ראש השב"כ, אני אומר מה המציאות. אז בתוך המציאות שאנחנו יודעים, אתה יודע, לא צריך ללכת רחוק, הרי עשינו פה את הסדרה, את הסדרה שעשינו תסביך משיח, והראינו, מי שרוצה מוזמן לראות איך מכינת בני דוד, הוא אומר לך בפירוש, התורה צריכה להיות החוקה של המדינה, ואנחנו מקימים צבא משיחי, רק אסיים את הסיבוב. אז יש לך מצד אחד את גינסבורג, שהוא מפצח את האגוז בסדר מלמעלה, יש לך את השלוחות, את מחוללי המשנה המשיחית של חסידות הרב קוק, שהם יושבים בתפקידים המרכזיים, אז הם ביחד משתלבים, מי מפריע להם? אותם גורמים בתוך המערכות שגדלו, יודעת, השופטים ואנשי הצבא הבכירים שגדלו. איך כל זה מתקשר לתל אביב? אז זהו, אז אני רוצה שנדבר על השלט, אותו שלט חוצות, אנטישמיות בתל אביב. מי שאחראי עליו הוא ארגון חותם, כשאחד מהמנהיגים של ארגון חותם הוא הרב יהושע שפירא, ראש ישיבת רמת גן. ספר לנו מה אנחנו צריכים לדעת על הרב שפירא. טוב. מה זה השלט הזה אנטישמיות? בוא, כדי שנבין למה מדובר. מה פתאום זה אנטישמיות? אז הנה, הסיבה שזה אנטישמיות זה בגלל שבתפיסה של הקבוצה הזאת, של חסידות הרב קוק בעצם, זה שאתה לא רוצה שתהיה תפילה במרחב הציבורי, זה כי אתה שונא חרדים, ואתה שונא את היהדות. זה לא בגלל שאתה פשוט רוצה חופש מדת, אלא כי אתה שונא, ולכן מזאת, מה זה אנטישמיות? שאתה בעצם אומר שהפוך הוא הנכון, זה לא על דרך השלילה, זה על דרך החיוב. ברור, וגם הם לא מייצגים את היהדות, הם מייצגים את הצד האורתודוקסי, אבל התפיסה שלהם אומרת שכל ההתנגדות אליהם, אין בכלל התנגדות אליהם שהיא לא באה מתוך שנאת היהדות. לכן זאת אנטישמיות. עכשיו, הרב ישוע שפירא, הוא איש מאוד מאוד בכיר בתוך התפיסה הזאת, הוא משלב בין חסידות חב"ד לבין תפיסה קוקניקית.
בואו אני אעצור אותך רגע ונראה קטע מתוך דברים שהוא אומר בסדרה תסביך משיח. בואו נראה. מי שפחות הופתע, לשון המתה, הוא הרב ישוע שפירא, ראש ישיבת ההסדר רמת גן. הוא הציג את עיקרי התוכנית לחניכיו כבר בפברואר 2020. מיד עם הקמת ממשלה, אם נזכה ל-61, כל דיקטטורת בג"ץ יועמ"שים תחזור למקומה הנכון. הרוב ישלוט, ולא איזה מיעוט במגדל השן שחושב שהוא נאור. זה לא כל כך קשה. הכנסת יכולה להחליט מי זה הוועדה למינוי שופטים, היא יכולה להחליט שיש עוד 10 שופטים מעבר למה שיש היום בבג"ץ, היא יכולה להחליט מי קובע מי יהיה הנשיא הבא, ולא שיטת הסניוריטי הנהוגה כרגע, להחליף נשיא, להחליף זה פק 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 פק. להפריד את היועץ המשפטי מתפקיד התובע הכללי, חוק התגברות, כמה, הכל מוכן. עד הסעיף קטן האחרון, הכל מוכן. ובימים כאלה שאנחנו רואים שוב את הניסיונות שאולי לא הפסיקו מעולם לקדם את ההפיכה המשטרית, הדברים האלה מעדדים אפילו יותר. תראי, הוא בעצם אומר את האמת. הוא אומר, תראה, כל הסיפור של ההפיכה המשטרית זה מלחמת דת. זה לא משילות ולא כל מיני סיפורי מעשיות. זאת מלחמת דת, ומלחמת דת של אנחנו בעצם אומרים, הסתיימה התקופה של ישראל הליברלית. אנחנו עכשיו רוצים להכיל את החוקה. אם אנחנו נעביר את ההפיכה השלטונית, אפשר יהיה להכיל את החוקה. אנחנו במלחמת דת, והמלחמת דת היא על המרחב הציבורי. תל אביב היא בדיוק המודל הקלאסי של מלחמת דת. זה לא שאדם רוצה להתפלל בציבור באופן אורתודוקסי. זאת מלחמת דת על המרחב הציבורי בתל אביב. וכשנבין את זה, יהיה הרבה יותר פשוט לדבר את השפה, אבל צריך להקשיב לו, הוא אומר את זה מפורש. להקשיב לו, וגם סדרה חדשה שתעלה כאן בדמוקרטיבי ביום חמישי, שביל קליפות הגרעינים שעוסקת בגרעינים התורניים בתל אביב. בוא נראה לסיום קטע קצר מהסדרה. מקווה שלא שומעים את ההקלטה. אל תדאג, זה רק אתה ואנחנו. מגיעים לנו חבר חילונים, אתה עושה קידוש חילוני שפתח יין, אתה לא יכול לשתות מזה. אז אתה מחלק בקידוש, אז זה כל מיני הפקות כאלה. אני מוזג לעצמי, ואז מוזג לדוסים, ואז אומר, טוב, מי שרצה שייקח. זה הכל נורא, כן להתייחס, לא להתייחס, באופן עקרוני, כל העיינות שנשארים אצלנו אחרי ארוחה, נשפחים. השאלה היא, האם הוא נוגע ביין פתוח? לא, השאלה היא, האם קידום החזון המשיחי מבטל את הציווי האלוהי ומדבר שקר תרחק. הסיפור של היין הוא בסך הכל טעימה. הנה עוד דברים שטבצ'ניק חושב על החילוניות. המלחמה שאני ממלאת היא המלחמה בדיוק על המקריות הזאת. אמן והמלאק תמיד היו אלה שטענו שאין לעם ישראל שום איזה, אני אגיד רגע, השגחה פרטית, או משהו מוכוון, או ייעוד או מטרה. הכל מקרי. ובעברית, תפיסת העולם החילונית היא המלאק. ולא, לא ראשי תיבות, ארוך מדי, לא קראתי, לא. אלא עמלק, אותו אויב תנכי, זה שצריך למחות. כמה מילים שלך לקראת עליית הסדרה השבוע? טוב, זו דוגמה קלאסית, זה אנשים ש... כמו, אני קורא לזה רבקוק, זה מין שימוש במסורת היהודית והאורתודוקסית בכלל, ובסמלים היהודיים, וביחד ננצח במדי צהל, כדי לקדם את המטרה של החלת התורה כחוקת המדינה, הכל כשר, הכל כשר, הכל מותר בשם אותה מטרה. והאנשים האלה עכשיו, הם באמת מאיימים. אם זה לא יעצר, וצריך גם לומר את הדברים הזה במפורש, אם הסיפור הזה של הגרעינים התורניים לא יעצר, בעוד 10 שנים תל אביב תשנה את פניה. דברים משמעותיים וקשים מאוד לשמיעה. נזכיר הסדרה ביום חמישי הקרוב. תודה רבה, עורך הדין נאורי. תודה רבה. תודה גם לכם, הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם מקבלי החלטות, תחזירו את החטופות והחטופים הביתה עכשיו.